שלום שלומכם, מיקרים. קשה, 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 יומים לפני הסגל. הייתי חייב לטוף את הסמטות על הפה שלי, שמישהו חבר שלי יסיר אותי. ידעתי שהוא היה בפחד להסיר אותי לנתניה, אבל פשוט הייתי צריך לצאת את מי שמטילים את העוד הפעם, שהופכים את זה לאנשים שמשהו, שנועלים אותנו. אין מה לעשות, פשוט מעליב אותי, זה מצפן אותי. עשיתי את זה רק כבוד, והם לא, אנשים לא מבינים, אנשים מתו. אנשים מתו מעוד דברים, סוכרת, עוד דברים. אין מה לעשות, אנשים בפחד אלוהים. ואני רואה את זה. וזה לא בסדר לחיות ככה, בשום פנים. גם סבטלני אומרת לי לחזור לזושצה, היא אומרת, לחזור לעשות הברית. צודקת. אני לא חושבתי במינת להיות המחוב שבעצינו, זה יהיה ככה. לצערי.